ועכשיו משחק משחק. המשחק שטליה הכי אוהבת זה 1, 2, 3 דג מלוח. מוכנה? לא. מוכנה? ולרוץ, לרוץ, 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 לרוץ. 1, 2, 3 דג מלוח. טוב. ולרוץ, לרוץ, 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 לרוץ. יותר מהר, יותר מהר, נו, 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 זה תלוי איזה 1, 2, 3 דג מלוח. לא זזת, זזת טיפה. עוד פעם. ועכשיו לרוץ הכי מהר, הכי מהר, הכי מהר, הכי מהר, הכי מהר, כן, כן, לרוץ, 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 ואחת שלוש דג מלוח. טוב. כל הכבוד.